כך נראית הפרדה בין יהודים לערבים בתוך ירושלים. לחדשות 10 נודע כי לפני שבועות אחדים הוחלט כי תושבי הפלסטינים של ירושלים לא יקבלו עוד שירות בסניף משרד הפנים בשכונה שבה גרים יהודים. עם התיעוד הבלעדי כתבנו בירושלים יוסי אלי. תושבי מזרח ירושלים יקבלו שירות בלשכת מזרח ירושלים בלבד. בשלט הזה נתקלו תושבי השכונות צור בייר וג'בל מוקבר שהגיעו השבוע לקבל שירות במשרד הפנים בשכונת הר חומה בבירה. למה שאני לא יכול לקבל שירות בו? מי שלא אזרח, לא יכול לקבל פה שירות. אתה אזרח? התושבים שבמשך שנים קיבלו שירות בסניף רשות האוכלוסין שבדרום מזרח העיר, התבשרו ללא כל התראה, כי מעתה עליהם לגשת לסניף בשכונת ואדי ג'וז. אבל למה אחי? אמרו לנו שמותר לך. אתה אזרח? לא. תושב? אני באתי לעשות תעודת זהות לבת. אף אחד לא מקבל שירות פה. חוץ ממי שיש לו אזרחות ישראלית, אז כן, הוא מקבל שירות פה. הסניף בהר חומה, כמעט כמו כל סניף שנמצא באזור שבו אוכלוסייה יהודית, הוא סניף מסודר, כמעט ללא תורים חריגים, ונותני השירות אדיבים במיוחד. לי מותר לטעוק, לך אסור לצלם אותו. תביא לי תעודת זהות עכשיו. בוואדי ג'וז, התמונה שונה לגמרי. התושבים מספרים כי כאן, כדי לקבל תור, הם צריכים לתאם אותו באמצעות הטלפון כמה חודשים מראש. לא עונים. גם אחרי שמתייבשים ועונים לך, אנחנו דוחפים לך את זה עוד 3 חודשים. אם אתה מתכנן איזה נסיעה, מתכנן איזה משהו לתקופה הקרובה, אז... אלפי תושבי מזרח ירושלים פונים לסניף הזה בכל יום בניסיון לקבל שירות. למרות שהם כמעט 40% מאוכלוסיית הבירה, אין להם מעמד אזרחי והם מוגדרים תושבי קבע. הם תלויים במשרד הפנים כדי לקבל את השירותים הפשוטים ביותר. מקבלת תעודת זהות ועד לקבלת תעודת מעבר, אם הם מבקשים לטוס לחוץ לארץ. שאני עכשיו הולך למזרח בתור אזרח ישראלי, לא קבל שירות שם, למה? שם שלכם, לא שלנו. לפני שבועיים הגישה האגודה לזכויות האזרח עתירה לבגץ בדרישה לאפשר לתושבי מזרח ירושלים לקבל שירותים בכל לשכות העיר. בעמותת עיר עמים התקבלו בימים האחרונים עשרות תלונות בנושא. זאת אפליה מאוד גדולה, ואנחנו מבקשים שהשירותים הבסיסיים שניתנים במשרד הפנים ינתנו באופן שוויוני לכל התושבים. זה אותו משרד הפנים, אותו מחשב, אותו... זה לא אותו מחשב בכלל, פה זה של ישראלים, משם... מרשות האוכלוסין וההגירה נמסר כי סוגיית השירותים הניתנים במזרח ירושלים מטופלת בדרגים הגבוהים ביותר במשרד, וכי ננקטים ונבחנים צעדים לשיפור השירות.